מאדים. מאדים. דוקטור אמיר טייכר ופרופסור יוסי יובל בשיחות על מדע, רוח וזוגיות. תפסת מרובה, שלום יוסי יובל. שלום. מה זה, שלום הקטנצ'י כזה? שלום וכל המוסיף גורע. סתם, זה השם של הפודקאסט החדש שלנו, לא? איזה? כל המוסיף. כל המוסיף, כן, זה בעונה הבאה. בדיוק. עוד עונה. עונה עשירית, די כמה אפשר. תשמע, אני בתקופה האחרונה התחלתי לעשות מיצגים בהפגנות. נכון. אוקיי? רגע, איך אני מוריד את זה קצת? ידוע, כידוע לכולם. חפשו אותי בהפגנות, תראו מיצג. הפגנות של כולם, בכל הצדדים, אתה מפגין. לא, אני מפגין נגד הרעים. אוקיי. לא בעד הרעים. כל הרעים אבל. לא בעד הרעים. כל הצדדים. וגיליתי תופעה מאוד מעניינת בהפגנות, ומאוד ככה חד-חד ערכית. כן. יש כל מיני אנשים שבאים, אתה תופס איזה שטח, מכין איזה משהו, עושה משהו, ומגיעים הרבה אנשים. להפריע. ויש אנשים יש אנשים שמפריעים, אבל יש אנשים שרוצים לעזור, אבל הם מחולקים מגדרית באופן מאוד מאוד ברור. גברים ונשים. גברים ונשים. וואו. גברים מסבירים למה מה שעשיתי לא בסדר ואני צריך לעשות אחרת. מסבירים. אוקיי? כן. פשוט כאילו נותנים לי עצות כן. או מסבירים למה טעיתי. ונשים? משבחות. עוזרות. כן. לא משבחות, לא מדברות, פשוט נעמדות לעזור. אבל בלי, כאילו אין פספוס. פשוט כמות הגברים שבאו והסבירו לי למה אני צריך לשנות משהו, ולמה טעיתי, וכולי, כמובן. וכמות אנשים שפשוט נעמדו לעזור, כאילו כל מה שצריך לעשות זה לעמוד, להגן על זה, שלא ידרכו על זה, זה פשוט היה מדהים. צריך לתת להן את השלטון. כבר שנים אני אומר את זה. כן. אוקיי, היום אנחנו עושים, התוכנית שלנו עוסקת באדום, או בצבע האדום, וזו תוכנית קצת טריגרית, כידוע, התוכנית שלנו היא קצת, יש בה ממד של אסקפיזם, לפחות עבורנו, אנחנו קצת עם כל הצרות וההפגנות והפוליטיקאים הנבלות והמצב המלחמתי, היום ונורא והחטופים וכל הדברים האלה, כן. יש על כולנו מועקה מאוד גדולה, ואנחנו מנסים בדרך כלל בשעות האלה אני חשבתי שהתוכנית שלנו היא על מדע ועל יחסים, ועל נכון, מה שהיא אומרת בהתחלה תמיד. בדיוק, בסדר. אבל בשביל לדבר על מדע ועל יחסים זה אסקפיזם כן. תחת מצב שבו הכל ככה. ואז צבע אדום, זה קצת, אתה יודע, מחזיר אותנו, לפחות חלק מהאנשים לצבע אדום, ולכן אנחנו רוצים היום לאפשר בעזרת התוכנית לקחת הקשרים אחרים ולא מלחמתיים של הצבע האדום, או לא רק מלחמתיים. אבל לפני שנעשה את זה, אני רוצה לספר לך משהו שגיליתי בכתבה מ-2006 בוויינט, תחת הכותרת, משנה שם, משנה מזל. מערכת הכריזה שחר אדום, המבשרת על יציאת רקטות קסאם מרצועת עזה לעבר ישראל, הוחלפה, ומעתה ישמעו התושבים את מילות הקוד צבע אדום. כך הוחלט הערב, לאחר מספר דיונים שנערכו בפיקוד העורף. בערב נחתה רקטה מחוץ לשדרות, אולם מערכת ההתרעה לא פעלה, איש לא נפגע. בפיקוד העורף התקבלו באחרונה מספר פניות של תושבים, בעיקר משדרות ומהסביבה, כי צמד המילים שחר אדום גורם לפאניקה בעיקר לילדים, ששמם הפרטי הוא שחר. בין האפשרויות שנבחנו, שער אדום, ברד אדום, גשם אדום ומצב אדום. שחר עזריאל, ילדה בת 9 מסדרות, הייתה אחת מאלה שפנו לצבא וביקשו לשנות את שם ההתראה. ציטוט. מאוד הפריע לי שכך קראו למערכת. בכל פעם שהייתי מגיע לבית הספר, הילדים היו צועקים לי, שחר אדום. ואם הייתי בא עם חולצה או מכנסיים אדומים, לא היו מפסיקים לקרוא לי, שחר אדום. אני שמחה שהחליטו לשנות את שם המערכת, כי זה כבר לא יפריע לי, וילדים כבר לא יקראו לי יותר בשמות. אבל גם אם למערכת יהיה שם אחר, זה עדיין מפחיד כשהיא פועלת ונופלים קסמים. אביה של שחר, דדו אמר, זה מצוין שהחליטו סוף סוף לשנות את שמה של המערכת, ואחרי ששחר שלנו סיפרה שזה מפריע לה, הסתבר שיש ילדים רבים שזה הפריע להם. ואז באמת הדיווח ממשיך, ומסתבר שיש גם בשער הנגב עוד ילדה ועוד ילד שקוראים להם שחר, והם פנו לצבא, ואחת האימהות אמרה, כאשר בני הלך עם חולצה ומכנסיים אדומים, הילדים צעקו לו, שחר אדום, וזה היה מאוד מטריד ופוגע, לא די בירי הרקטות, אלא גם בעלבות האלו. ראש עיריית שדרות, אלי מויאל, אמר, קיבלתי פנייה מהצבא להחליף את השם משחר אדום לצבע האדום, אין לי התנגדות, ועל פי הבנתי, המערכת התחיל לפעול בשם החדש עוד שבועיים, אמרתי לצבא שאין לי שום בעיה לשנות שמה של המערכת, אבל היינו מעדיפים שירי רקטות הקסאם יופסק גם הוא לחלוטין. עד כאן יולי 2006 מוויינט, אנחנו גם היינו מעדיפים, ואנחנו מקווים שכל העניינים האדומים האלה יסתיימו במהרה, והחטופים ישובו הביתה, והמלחמה תיגמר, ונחזור לאיזשהו שפיות. טוב. ועכשיו נעבור לדברים אדומים אחרים. כן.
אז נתחיל עם שאלה, עם חידה. קדימה, חולי חידה. אוקיי, אז מתברר שרוב בעלי החיים בכלל לא רואים אדום. אוקיי, כולל אגב נחש צפה. אז... היה פה התרקמות מעט. לקח לך שנייה. ראש ימינה ושמאלה, נחש צפה. אוקיי, סבב. נחש צפה זה הצבע האדום של ילדי שנות ה-90. נכון. אוקיי, אז אלו מהחיות הבאות דווקא כן רואה אדום. רגע, למה הם לא רואים אדום? יש להם איזה סתם? תכף נסביר. אוקיי, סבב. וגם אחר כך נתנה לנו מרוענת בנושא. אוקיי. האם כלבים רואים אדום? האם סרטני מנטיס, מנטיס שרימפס, מה שנקרא באנגלית? האם קופי עכביש רואים אדום? האם חיפושיות רואות אדום? או שהם הציפורים רואים אדום? אריה, כי הרוב לא רואים, ואני צריך למצוא את מי כן רואה? נכון. אהה, אוי, כל מיני שאלות האלה. אני לא זוכר, אין לך גם שום זיכרות של מה שאמרתי. אני היסטוריון, אני לא זוכר כלום. שימפנזה. סרטני מנטיס, כמובן. אז זהו, דווקא הם רואים המון צבעים, המון המון צבעים. זה מה שאמרתי, שהם אומרים המון צבעים. אתה צודק, שאלתי מי רואה, אתה צודק, יפה. צדקתי? נכון, האמת שצדקת, אבל כמעט, כמעט, כמעט. צדקת אחד מתוך חמש, יש שניים פה שרואים. אז יונקים, רובם אינם רואים אדום, למעט קופים, קופי עולם ישן, ואנחנו בני אדם. הסיבה לכך היא מה שנקרא דיכרומטים. רוב היונקים הם דיכרומטים, כלומר יש להם ברטינה, ברשתית, רק שני קולטנים, הם יכולים להבחין רק בין ירוק ו... וכחול, כן? יש להם חיישן אחד שהוא רגיש, אנחנו בטח נדבר על זה עוד מעט בריאיון, חיישן אחד שהוא רגיש לצבע כחול בעיקר, וחיישן שני שהוא רגיש בעיקר לירוק. Okay. ולנו ולקופי עולם חדש, אנחנו טריכרומטים, יש לנו את השלישי, הייתה שם איזה מוטציה, והירוק... אתה אומר. כן, לא יודעת את זה? והירוק... מה, שאתה לנו מוטציה? התווספה מוטציה, התווספה רגישות גם לצבע אדום, ולכן, אגב, עיוורון צבעים, ירוק אדום, זה אלה שבעצם דיכרומטים, חסר להם, אין להם את המוטציה הזאת. זה אחוז ל-X, זה נפוץ בגברים וכו'. אגב, מעניין שבקופי, כמו שאמרתי, קופי עולם ישן, יש להם טריכרומטיזם, וקופי עולם חדש שמרביתם לא, אבל יש נקבות שיש להם את זה פתאום. מה זה עולם חדש ועולם ישן? זה כאילו אמריקה? בדיוק, אמריקות. אוקיי. ואמריקות חדש. ואגב, אחת ההשערות המובילות למדוע נהיינו, כל הנושא הזה שדיכרומטים זה כי יונקים בכלל הם נוקטורנליים במקור, הם לא צריכים לראות צבע, נכון? הם חיות לילה, בעיקר יש להם בכלל רודס בעין, שהם בכלל רגישים לאור נמוך ולא לצבע. קונס ורודס, אנחנו בטח נדבר על זה. בסוף לא נדבר על זה, אבל בסדר. אתה יודע מה קורה בגרף כרגע של המאזינים? זה הרגע של הצניחה, שכולם אומרים, איבדנו אותו. תומר הדובר האוניברסיטה מורט את שערותיו, אז חבר'ה, תחזרו, תחזרו. בסוף יהיה מידע לבני אנוש. בסוף נראה נציב פישבית, אל תדאגו. ועל אדום. רגע, אז רק רציתי לומר שדווקא ההיפותזה המעניינת למדוע אנחנו נהיינו טריכרומטים, אנחנו כאמור קופי עולם חדש, אנחנו קופי עולם חדש. כן, אבל ההשערה היא שזה נורא נורא עוזר לראות פירות. אנחנו הרי היינו מחפשים פירות ביער, ודווקא אדום, תחשוב, אדום על ירוק זה ממש פרי על... תחשוב, כשאתה לא יכול להבדיל בין אדום לירוק ויש לך פירות על צמח, אתה כמעט ולא רואה את ההבדל, אני יכול להראות לך אחר כך תמונה. זה נראה אותו דבר, וזה אותה השערה. אז אני רק אגיד... רגע, אבל גם היונקים... כן. שהם גם מסתובבים ככה, ופתאום איזה חמור שלא עושה איזה פרי, אז הוא גם מעדיף ללעוס את הפרי הבשל, לא? תראה, למה זה לא קרה באחרים, זו שאלה שתמיד אין לה תשובה, נכון? רובם כאמור... אבל אני אומר שכאילו לחץ הסלקציה לזה שזה יקרה אצלנו, הוא לא יותר גבוה מיונקים אחרים שגם אוכלים פירות. אנחנו לא יותר פירותיים מהרים. יכול להיות שעוד יקרה, חכה בסבלנות. עד התוכנית המיליון 500 שלנו. כל היום יושב מול החמור שלי, הוא אומר לו, איפה המוטציה שלך? אני רק אגיד שברשימה שמניתי, אז המנטיס שריפ הוא בכלל יוצא דופן חת הראייה שלו, הוא נחשב לרואי הצבעים הכי טוב בטבע, עם 16 קולטנים שונים, למרות שיש על זה, מערערים על זה היום, אז נדבר על זה בפרק אחר, אבל אני רק אגיד שציפורים הם טטרכרומטיות, כלומר יש להם ארבעה, והן רואות טוב מאיתנו, והן אכן גם מרבות לאכול פירות. רגע, רגע. אגב, שים לב שזה אומר ששור במלחמת שברים לא רואה את הדגל האדום. כלומר, הוא רואה משהו מעצבן שמתנוסס בפניו, אבל הוא לא אדום מבחינתו. זה סתם, אתה יכול לעשות את זה גם עם צהוב, את הטריק הזה בקיצור. כן? שמח שהימאמתי אותך. לגמרי. אבל יש לי שאלה, סליחה, עם כל הקולטנים האלה. כשאנחנו מלמדים אותנו בבית ספר, אז יש כאילו שלושה צבעי יסוד, הצהוב, כחול, אדום, ומהקומבינציות שלהם אתה מרכיב את הכל. ואז גם באפליקציות האלה של המחשב שאתה מצייר, יש לך בצייר, יש לך את השלושה האלה. אז כאילו בפיזיקה יש שלושה, ואז העירובים של השלושה יוצרים משהו. אז מה זה הקולטן הרביעי והחמישי וה-19 של הסרטני לא, אז קודם כל אין קשר בין צבעי יסוד פיזיקליים לבין קולטנים בעין שלנו. בעין שלנו יש RGB,
כן. נכון? Mm-hmm. כאילו רד, גרין ובלו. נכון. אגב, רד וגרין הרבה יותר נפוצים, הבלו הרבה פחות נפוץ. אוקיי. זאת העין שלנו, אפרופו, זה לא הדבר האופטימלי בכלל, אוקיי? רד וגרין הם מאוד קרובים. הרבה יותר טוב היה לפרוס אותם, ואז היינו כנראה רואים יותר צבעים, היינו יכולים להבחין בין יותר צבעים. כן. בסדר? ויש לנו את הרודס כאמור. מה זה רודס? רודס זה, אני, אתה יודע, באנגלית זה נקרא cones and rods. הקונס זה כאלה שרגישים בצבע, הרודס הם רגישים לרמת אור נמוכה, והם אלה שמופעלים בעיקר בחשיכה, בתנאי אור נמוך, okay. ובעברית הם נקראים קנים ומדוחים, אבל הקנים הם הרודס, לכן זה מבלבל אותי, ולא הקונס. עוד צניחה אדירה במספר המאזינים בפודקאסט, זהו. נערוך את זה החוצה. אבל בקיצור, לכן אין מניעה שיהיו גם חמישה ושישה ושבעה ושמונה ועשרה, וכדי לדבר קצת יותר לעומק על הנושאים האלה, כאילו לא העמקנו מספיק עד כה, הזמנו את טלי קונדט, ככה הוגים את זה, טלי, תגידי לי תכף אם אני צודק, דוקטורנטית בבית הספר למדעי המוח, בבית הספר לפסיכולוגיה. שלום טלי. אהלן, יפי ואמיר. היי, היי. אז טלי, תסביר לנו קצת, האמת שקצת נתתי עכשיו הקדמה, אבל בכל זאת בואי תסבירי לנו איך מתבצעת תפיסת צבע וצבע אדום בפרט בעין ובמוח שלנו. אוקיי, אז בעצם הצבע היא תופעה שקשורה באופן ישיר לאנרגיית האור, לקרינה אלקטרומגנטית. אם אנחנו רוצים לצייר את זה בקצרה, אז יש לנו קרני אור שמגיעים אלינו ממקור אור, נניח אור לבן, אור השמש, שהוא מכיל ספקטרום מאוד רחב של אורכי גל. הקרניים האלה פוגעות באובייקטים שנמצאים סביבה שלנו, וכל אובייקט בהתאם להרכבים הפיזיקליים והכימיים שלו, יודע לבלוע חלק מאורכי הגל האלה, וחלק מאורכי הגל הוא מחזיר החוצה, ואת מה שהוא מחזיר אנחנו קולטים בעין שלנו, ברטינה, כמו שהסברת, וזה עובר אחר כך לעיבוד קדימה יותר במוח, ובאמת יש לנו שלושה פוטורצפטורים, שלושה רצפטורים, רצפטורים כאלה שיודעים לזהות את אורכי גל השונים האלה. אז אולי אפשר קצת להסביר איך זה בעצם שאנחנו רואים כל כך הרבה צבעים, אם יש לנו רק שלושה פוטורצפטורים. אני יכול לשאול שאלה אסוציאטיבית קצת? מה זה? אני לא יודע אם זה בתחום שלך, אבל זה נכון שבזמן ההיריון, כשאנחנו בתוך הבטן, אז יש מין הבזקים כאלה שאיכשהו נוצרים בתוך הבטן כדי שחוש הראייה שלנו כבר התחיל להתפתח שם, כדי שכל הנוירונים האלה התחילו להסתנכרן ודברים כאלה? זה לא קשור בכלל לראיון הזה, אבל זה נכון. נכון, אבל זה נזכרתי. נדבר על זה בפרק על הראיון. איך, מה עושה הבזקים? אני לא יודעת, לגבי ההתפתחות העוברית, אני לא יודעת, אולי יוצא דווקא ידע יותר בהקשר הזה. במקרה הוא צודק הפעם, אבל נשמור את זה לשיחה אחרת. אוקיי. כן. אבל תמשיכי, סליחה, עם איך זה שאנחנו רואים בעצם כל כך הרבה צבעים, למרות שיש לנו רק שלושה קולטנים. זהו, אז העניין הוא שהקולטנים האלה יש להם בעצם איזושהי התפלגות, איזשהו ספקטרום שכל אחד מהם רגיש אליו, הם לא רגישים רק לאורך גל ספציפי, אלא יש איזושהי התפלגות, וכל אחד מהם בעצם יש לו תדרים שמאקטבים אותו, מעוררים אותו ברמה נניח גבוהה, ותדרים, אורכי גל אחרים שמעוררים אותו ברמה מתונה יותר, והקומבינציה הזאת בין רמות האירועים השונות של שלושת הפוטורצפטורים האלה, מאפשרים לנו את החוויה המאוד עשירה שאנחנו חווים כשאנחנו רואים צבעים. אבל תגידי, זה יותר מרק פיזיקה, ונכון, קודם כל יש שם גם איזו תגובה כימית כזאת שגורמת לפתיחה של תעלות נוירונים, או סגירה שלהם, תעלות נוירונים, סליחה, תעלות יונים, ובאבוי, אבל אני מתפטר. אבל יש שם נושאי תפיסה, נכון? זאת אומרת, אתה רוצה לשאול משהו? כן, זה ככה, שוב, אני לא יודע אם זה מותר ברעיון הזה, עוד רגע תגיד לי לא, זה רעיון אחר. אבל בעצם הרי יש את השאלה הזאת שהיא תמיד מטרידה פילוסופים וחוקרי תרבות וכולי. לא, בכלל, איך אני יודע שהאדום שאתה רואה והאדום שאני רואה זה אותו אדום? כי אנחנו, כאילו, איך יודעים להגיד משהו על המשותף או הלא משותף, אולי בין תרבויות, אולי אנשים אני יודע, באפריקה רואים הרבה יותר טוב גוונים שאני לא רואה בגלל שהרבה יותר מואר להם, ואז הם מבדילים בין מה, לא יודע, כאילו, אתה יודע, להגיד משהו על זה? אז התשובה היא שאנחנו בעצם לא יכולים לדעת. למעשה, הצבע הוא דבר שלא קיים במציאות. הוא דבר שהוא חוויה שאנחנו מקבלים מהסיפור הזה של ינוח של אורכי גל,
והוא קורה רק בתוך המוח שלנו. אז למשל, אפשר לחשוב על זה שאדם שהוא עיוור, אין לו שום אפשרות לתאר לו את החוויה של צבע. יש רעיונות נורא מצחיקים עם אנשים שהם עיוורים, כשהם מספרים איך אנשים מתארים להם צבע, וכמה זה מצחיק עבורם, כי אין שום דרך לבן אדם שלא רואה צבע להסביר לו מה זה הצבע הזה. אפשר לחשוב גם אנחנו. אבל יש דרך לאיזה מכשיר או לאיזה מכונה? אני יכול לשים איזה מכונה שתגיד לי זה צבע אדום? כאילו, כי פשוט את אורך הגל שהיא תקלוט הוא X ולא Y? כן, אפשר בהחלט למפות את אורכי הגל, אפשר להגיד זה אורך גל 700 ננומטר, אנשים רואים את זה כאדום, אבל ללא ספק אנחנו לא נוכל לדעת אם הדבר הזה שאני רואה עכשיו אני קוראת לו אדום, והדבר הזה שאתה רואה עכשיו ואתה קורא לו אדום, בחוויה הסובייקטיבית הוא אותו אדום. אין לנו דרך לדעת את זה. כן, אנחנו מניחים, אוקיי. בגלל שאנחנו יצורים נורא נורא דומים, מבחינה, אנחנו קרובים גנטית, נכון? בני האדם הם בסך הכל מאוד קרובים גנטית, אז אנחנו מניחים שהחוויה שאני רואה והחוויה שאתה רואה היא די דומה, אבל יכול מאוד להיות שזה לא בדיוק אותו, אותו גוון של אדום. וההקשר התרבותי של נגיד אדום שעבורנו, נגיד בכביש, הוא מסמל עצור, כן? זה, יש לזה איזשהו, אפשר... יש לזה סיבה פיזיקלית או פיזיולוגית או אחרת, או שזה גם רק עניין שרירותי, שיכול להיות שהסמל לעצירה יהיה גם, לא יודע מה, ירוק? אז הסיבה לעניין הזה, למיטב ידיעתי, סיבה פיזיקלית, בגלל שאורך הגל האדום, הצבע האדום הוא בעל אורך הגל הארוך ביותר בתוך ספקטרום האור הנראה, ולאורכי גל ארוכים יש יכולת להגיע למרחקים ארוכים יותר. אז בהקשר הזה, זה כן משהו שהיינו עושים אותו, ולמשל אפשר לחשוב על תנאי ראייה לקויים, ערפל וכאלה, כן היינו, היה חשוב לנו שהאור שאנחנו מקרינים מהרמזור יגיע למקומות רחוקים, בעיקר אם זה קשור בסכנה ואור. אדיר. כלומר, בעצם העצר שהאורות ברקס יהיו אדומים, ושהאור ברמזור יהיה אדום, כי, אגב, אתם יודעים שאדום, זה, יש לו משמעות חוקית, אבל לירוק אין. כלומר, אם ברמזור יש אדום, אתה צריך לעצור, אבל אם אתה לא, אבל אם אתה לא רואה כלום ברמזור, אז אתה יכול, לא, אתה גם, אתה יכול, האדום עוצר אותך, אבל מעבר לזה אין שום, השאר זה סתם. המלצות. מבין? אני רוצה רגע, אני הולך לעשות פה ניסוי קטן שאנחנו נתאר לך אותו כדי להוכיח לטייכר שמה שאמרת, שאדום זה בעצם בראש. אתה רואה את התמונה הזאת? מה אתה רואה? תתאר לנו. אתה יודע, פסים על... נכון, איזה צבע פסים? יש ירוקים כאלה, יש עוד תחולים, לא יודע, טורקיז, וביניהם יש משהו שנראה כמו אדום ולבן. לא, לא, זה לא אדום, אתה לא יכול להגיד לי שזה אדום. ככה זה נראה לי, זה מה שאמרו לא אחר. עכשיו? זה נראה כזה, עכשיו זה נראה קצת יותר חום טיפה, אבל... תקרב קצת, כן, תקרב את זה. הניסוי לא עובד? מה לעשות? אני מחזיק. תקרב את הראש, אני מחזיק. תקרב את הראש, אבל אז זה שמעו אותי. רק תסתכל שנייה מקרוב, תגיד לי מה צבע הפסים. כן, הוא מסתכל, הוא בוכה. תתקרב למיקרופון כשאתה מדבר. עכשיו זה נראה יותר בכיוון השחור. יפה, נכון, זה נראה שחור, כנראה שמרחוק, אבל שים לב מה קורה עכשיו. מה קורה עכשיו? השחור. מסכנת טלי, לא מבין מה אתה רוצה. מה, עכשיו זה נראה יותר אדום בגלל שכתוב קוקה קולה? כן, אני אגיד מה, יש פה בעצם... אני ראיתי את האדום עוד לפני שראיתי את הסמל. זה אילוזיה, נכון, כנראה עשינו את זה מרחוק קצת, כרגיל, פישלנו, אבל עשינו פה, יש פה, זה בעצם איזושהי אשליה אופטית כזו, שרצה, אני מצאתי אותה בטוויטר, שבעצם אין פה פיקסל אדום אחד. אם אתה מסתכל מקרוב, יש פה פחית קולה שעשויה מפסים. הפסים הם שחור לבן בעצם על השל הפחית. כשאתה מסתכל מקרוב, אז אין שם פיקסל אחד שהוא אדום בתמונה. אבל כשמסתכלים על זה מרחוק ותופסים, כשהראיתי לך את זה מקרוב, אז זה שחור, וכשהראיתי לך את זה מרחוק, אז אתה בעצם, בגלל שאתה יודע שפחית קולה היא אדומה, המוח שלך תופס את זה כ... אדום. מעניין. טלי, אולי בגלל שכבר הזמנו אותך וזה, תגידי בשתי מילים מה את חוקרת בעצם? אז אני חוקרת שינויים מוחיים בעקבות למידה תפיסתית, זה למידה שמאפשרת לנו קצת לשפר את הרגישות החושית שלנו, ויש לנו, הדרך לשפר אותה היא בגדול באמצעות המון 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 חזרות והמון חשיפות לגירויים פיזיקליים מאוד מאוד נמוכים, אנחנו קוראים לזה. ויזואלים? גירויים ויזואליים, כן. ומצאנו איזושהי דרך במעבדה שאפשר לקצר את זמני האימון האלה, ובעצם במקום לעשות חזרות רבות וממושכות,
לעשות תזכורת קצרצרה, שבעצם מאחורי הקלעים היא עושה ריאקטיבציה, עירור מחדש של הזיכרון שכבר קיים אצלנו במוח, והדבר הזה מאפשר לנו בעצם לחזק את הזיכרונות באמצעות תזכורות קצרצרות. מאוד מעניין. בהחלט מעניין. בסדר, אז תודה רבה טלי, נזמין אותך שוב לדבר יותר על המחקר שלך, תודה. תודה רבה. להתראות. תשמע, כידוע לך, הצבע האדום יש לו הרבה הקשרים, אז אחד מהם זה הרמזורים האדומים, אבל אולי אחד ההקשרים שהצבע האדום מוכר בו באופן מאוד מוכר לכולנו, מוכר באופן מוכר. בדיוק. הוא האדום כסמל לקומוניזם ולקומוניסטים. כן. ובשביל קצת להרחיב בדבר הזה, נמצאת איתנו דוקטור אביבית אגם דלי, מרצה וחוקרת תרבות חזותית ועוצרת. שלום אביבית. היי, בוקר טוב. בוקר אור. אז מאיפה מגיע הקישור הזה בין אדום לקומוניזם? אני רוצה לחבר את הדברים שלכם על קוקה קולה. או, מצוין. והדברים על קומוניזם. אם אתם ראיתם את הסרט להתראות לנין, יש שם איזה סצנה ש... שלט הפרסומת של קוקה קולה בעצם מחליף, שלט הפרסומת האדום של קוקה קולה בעצם מחליף את הדגל הקומוניסטי, נכון. וזה עושה איזה סוויץ' במוח של האמא של הגיבור הראשי, מי שמכיר את הסרט. זה בעצם מהות העניין, וזה מה זה דוגמה של תקשורת חזותית מתומצתת להפליא באמצעות הדימוי של הצבע האדום. זאת אומרת, זה הפאנצ'ליין, מה שנקרא. נכון. כי בסרט הזה בעצם אנחנו מבינים בשבריר שנייה איך בעצם הצבע האדום יכול להיות, אנחנו רואים אותו דבר, אותו צבע אדום, אבל בעצם המשמעות התרבותית, הקונטקסט, השתנה לחלוטין. כן. מקומוניזם לקפיטליזם. לאמריקניזם. זה ככה, כן. בסיכום מתומצת ביותר. יפה. אז באמת, ומאיפה זה מגיע לקומוניזם האדום? תראה, הקומוניזם בעצם מציג את ה... יש מה שנקרא גניאולוגיה שלמה של הצבע האדום. הצבע האדום, כשאנחנו חושבים על צבע האדום, אנחנו חושבים הרבה פעמים על נצרות, זה הצבע של הנצרות. היא מציגה את ישו שלבוש בצבעי ארגמן, כך כתוב בברית החדשה. זה של נצרות או של מלאכים? תמיד חשבתי שאדום זה כזה סמל לגלימה מלכותית או משהו כזה בעצם. גם, אבל אדום מתחבר לא רק עם נצרות, הוא מתחבר גם עם רומא, ששם האלים בעצם צבעו את הפרצוף שלהם בצבע אדום. לא זוכרת, הייתה איזו סצנה שראו את קיסר באחת הסדרות עם פרצוף מרוח בצבע אדום. הצבע האדום מתחבר הרבה פעמים, הוא מנוגד כאילו ליהדות, היהדות יותר מזוהה עם הכחול, שאפילו המילה חכלילי, שזה אדום, היא מרפררת יותר, מזכירה את הצבע הכחול, שהוא מאוד מאוד יהודי. לפעמים לא ידעתי, למה היהדות מזוהה עם כחול? איפה? לא שמעתי על זה. פתיל תחלת. כנראה מהסיפור הזה על ה... לא תפילין, ברח לי המילה. תלית. כן, בדיוק. מזל שיש פה יהודי אחד באופן. בעצם הצבע הכחול היה מאוד נדיר עד לא מזמן, ברגע שהייתה מהפכה תעשייתית, וכל הדברים האלה כבר איבדו משמעות. הנדירות של הכחול הגיע בגלל שהוא הגיע מאיזה חילזון מאוד נדיר. אנחנו נדבר על זה עוד מעט, עם האיש שאפילו מצא את החילזון בעצמו. מה אתה אומר? כן. אוקיי, אז נחזור לאדום, בסדר? כן, אז כן. האדום היה... זאת אומרת, האדום היה מאוד common, מאוד נפוץ, זאת אומרת, היה קל מאוד להפיק אותו. כן. מעניין. וזה אומר שהכחול באמת, הכחול, הזהב, הגיע לדמויות יותר חשובות בנצרות נגיד, באומנות הנוצרית, ודווקא האדום היה ככה מחובר עם אנשים פחות חשובים. הצהוב בכלל, זה הצבע של יהודה יש קריות ומזוהה עם בגידה, אבל לא נתפרס יותר מדי על צבע. אוקיי, רגע, אז זהו, הקומוניסטים. אז מה, זה היה להם ברור מיידית שהם אדומים? איך זה עבד? אדום של הקומוניזם, אני לא כל כך, כאילו, דיברתי עליו המון, אבל לא התכוננתי לצורך העניין לדבר על זה דווקא, אוקיי. על האדום. אבל אין ספק שהוא מרפרר על קטע של מתייחס לדברים שהם יותר של העולם, משהו שהוא פחות מזוהה
עם העולם הדתי, אלא דווקא הפוך לו. זהו, יש שם את הכנסייה הלבנה והאדומה, לא? כן. אבל זה לא, זה קשור לדם הפועלים או משהו כזה, או שזה סתם קישור מודבק אחר כך? האמת שאני לא זוכרת, אני זוכרת דברים אחרים, יש לי המון רפרורים לאדום, על הקומוניזם, אני זוכרת... אז בואי נדבר על משהו מעניין בעינייך, בואי נעזוב את הקומוניסטים האלה. אני יכולה לחזור ולבדוק את זה, אבל לא רוצה סתם לומר משהו שאני לא סגורה עליו כרגע. אוקיי, אז מה כן תספרי לנו על הצבע האדום בהקשר התרבותי? אז אמרתי, זה... הצבע של רומא, הצבע של, ה, של כמובן הקומוניזם, דיברנו על, ה, על ה, לתראות לנין, ויש לו המון הזכורים בכל מיני תרבויות, ביפן למשל הוא מתחבר עם נישואים, זה מאוד, בכלל כל הנושא של צבעים, להבדיל ממה שדיברתם עם, ה, עם מי שהתראיינה קודם, אני מתייחסת לצבע בהקשרים תרבותיים, לא רק לצבע, גם לצורות, ודרך תקשורת חזותית בעצם, ודרך מה שאני קוראת לו גניאולוגיה, או שינויים לאורך זמן, כן? כן. אני מסתכלת על שינויים בזמן, איך ייצוגים חזותיים משתנים לאורך זמן, ובעצם מספרים את הסיפור דרך השינויים. עכשיו, כמו שסיפרתי על הסיפור הזה של לתראות לנין, הסרט, אז בעצם הייצוג הזה, השינוי, הוא לא השתנה, הצבע לא השתנה, אבל המשמעות לחלוטין השתנתה באמצעות הייצוגים של הסמלים. היית אומרת שהאדום היום נחלש בגלל כל ההירתעות? תראה, בישראל האדום הוא מאוד, לאורך השנים, לא רק בישראל, היהדות היא... היא מאוד צובעת את האדום בקשרים שליליים של מוות, של סבל. בתרבות הנוצרית למשל יש גם את הפאשן וגם את הפסיון. זאת אומרת, היא מאוד דו-ממדית. היא גם מסתכלת על הסבל, אבל גם על האהבה, על התשוקה. ויש באדום את האספקטים של התשוקה, לא רק של הסבל. ביהדות זה יותר נוגע בהקשרים של הסבל, של ה... אפשר לראות את זה... גם כאילו רואים את זה, כשיש איזה פיגוע, אז כמובן צובעים את האותיות בעיתון באדום. כן. זה מאוד מובהק. אני, זה לי... כחול, זה יהיה יותר חגיגי לקראת יום העצמאות וכזה. כן. האדום הוא מאוד, אולי כאילו שאלה... יש בהקשרים פחות חיובים. שאלה אחרונה, ואני לא יודע אם זה, גם, אם זה לא בתחום שלך, אז זה, אבל נגיד שמסתכלים על מחאות ברחבי העולם, אז אפשר לראות באמת גם הבדלים בצבא, כאילו מה יותר בולט, השוני או הדמיון, האם יש, כן, סמלי מחאה בעולם, מבחינת הצבע שלהם, הם כולם הולכים לאותם כיוונים, או שאפשר לראות שלא יודע, המחאה הפולנית היא נוטה לדגל הפולני והישראלית, לא, אני לא יודע. זה מאוד תלוי קונטקסט, כן. זה מאוד תלוי. כשרואים את המחאות של הפלסטינים, אז כמובן רואים את הצבעים, כן. של הדגל הפלסטיני, נכון. בוודאי שכן. זה מאוד תלוי הקשר, אי אפשר... חייבים להתייחס לכל דבר לגופו, מה שנקרא. כן. זה הקטע של התקשורת החזותית, שהיא מאוד מתחברת להקשרים של זמן ומקום. זאת אומרת, מילת המפתח פה היא הקונטקסט. מעניין. אוקיי, דוקטור רויטה גמדלי, תודה רבה על הרעיון המעניין הזה. בכיף. ביי. השאלה היא מאיזה חומרים לא ייצרו צבע אדום? מאיזה מהדברים הבאים, okay. לא ייצרו צבע אדום. האם מקנימות, אתה יודע, חרקים קטנים כאלה? קנימות ייצרו. האם מחלזונות? האם מטיט, נקרא לזה, מין אדמה או משהו כזה? אוקיי. Okay. או שמה ימשושים. האם ימשושים לא ייצרו מה זה ימשושים? צבע אדום. אז אולי נשמור את התשובה לאחר כך ונראה, לא, נדבר עם איגו. מה זה ימשושים? ימשושים הם יתושים, ספציפית ימשושים ייצרו, ייצרו. אז מה, אופציה 2, החלזונות. חלזונות. בסדר, אז בואו נדבר. איגור, אתה איתנו? אני איתכם. אהלן, נהדר. איגור, מקודם פשוט שמענו איזה מלמולים כאלה ברקע. אני שומע אתכם ממש חלש. אבל אנחנו שומעים אותך נהדר. הנה, אנחנו גם מתקרבים קצת למיקרופון. אז איגור, אתה זואולוג ופעיל סביבתי, ואתה מנהל קבוצת פייסבוק שנקראת ארצות החמרה. אכן. נכון, ואני עוקב אחרי הקבוצה הזאת בעדיקות, ואתה כותב שם המון ונורא מעניין. וקודם כל, תסביר לנו מה כל כך מיוחד בחמרה, מה זה חמרה ומה מיוחד בה. אוקיי, אז כן, חמרה זה הקרקע החולית הכתומה, כן, חמרה בערבית זה אדומה, כמו ארמון אל חמרה, הידוע היום בתור אל חמרה בספרד, כן, הארמון האדום.
כן, זה הקרקע הכתומה החולית שאנחנו מכירים, מי שגר בחוף, מי שנולד באזור החוף, בתל אביב, ברמת גן, ב, לא יודע, בנתניה, בראשון, זה הדבר הכי הכי נפוץ וטבעי בעולם. אבל זאת קרקע שהיא ייחודית לאזור החוף של ישראל. כן, אני במקרה לא נולדתי פה, נולדתי באוקראינה, באוקראינה הקרקע היא שחורה. ואחרי שעלינו לארץ, שלחנו מכתב בחזרה לאוקראינה, וצירפתי ציור, כן, צירפתי ציור, בטח היו בו דקלים או משהו, וציירתי את הקרקע בכתום. מדהים. והם היו בשוק. ואמא שלי, כן, אמא שלי הציעה שאני אוסיף להסבר קטן ואכתוב שזה הצבע של הקרקע פה. גדול. כן, כי זה דבר שהוא לא רגיל. אז אני מוכרח לומר לך שבאמת, כשראיתי אותך שאתה כותב, אז באמת אמרתי, וואו, מישהו שהוא כנראה עולה חדש, לא ידעתי, אבל שבאמת כל כך מחובר. רגע, אני ממש לא שומע אתכם. אוי, אתה יכול להגביר אותי, טייכר? עכשיו, אם אני מדבר מאוד קרוב ככה, אתה שומע? אני שומע אותך ממש דרך קשה. הבנתי, אז בוא אני אתן לך לדבר, ותסביר לנו למה החמרה היא אדומה. אוקיי, עכשיו אני שומע יותר טוב, אוקיי. הגבירו אותי, אז... למה החמרה היא אדומה? כן. זה שאלה שיותר קשה לי לענות עליה, מכיוון שבדרך כלל אומרים שהיא מכילה תחמוצות ברזל, שמעתי טענות שהיא מכילה תחמוצות של מתכות אחרות, היא מכילה תחמוצות כלשהן. העניין עם החמרה זה שזו אדמה שהיא אדמה שנוצרת במשך הרבה זמן, כן? החמרה הקדומה ביותר שיש לנו, אני חושב, התחילה להיווצר בערך לפני מיליון שנה, והיא עדיין כנראה נוצרת, או לפחות נוצרה בתקופות שקרו לא מזמן, כנראה שהיא צריכה תקופות לחות יחסית בהיסטוריה של האזור כדי להיווצר. והיא נוצרת למעשה מחול ים שמגיע מהנילוס, חול דיונות שבנקודה מסוימת מתייצב, יש צומחת עליו צמחייה, והגשם מתחיל לשטוף מתוך החול את הגיר. מתחיל לשטוף מתוך את הגיר, יוצר למעשה קרקע שהיא ממש חסרת גיר. יש לנו, רוב הקרקעות בישראל הן מאוד עשירות בגיר. רגע, ואין שם אבל איזה שהן תחמוצות ברזל? זה לא בגלל זה שהיא אדומה? אני לא זוכר אם זה תחמוצות ברזל או תחמוצות של מתכות אחרות. בעצם זה חלוד, זה אדמה חלודה. אני לא זוכר איזה חומר הופך את זה לאדום. אוקיי, אז בוא נדבר רגע על הביולוגיה של החמרה, שזה מה שאתה מתמחה בו. אז מה מייחד אותה? ואנחנו יודעים שהפריחה היא נורא... להשלים את זה, להשלים ולהגיד שמכיוון שהיא קרקע כל כך, שהיא קרקע שהיא בעלת תכונות נדירות בישראל, כן, אז היא מתאימה לגידול של עצי הדר, שהם צמחים שהם צונאי גיר, כן? צמחים שלמעשה זקוקים לקרקעות דלות גיר, כמו שהחמרה שלנו, וזאת הסיבה, אחת הסיבות לפחות שאנחנו מגדלים, שהפכנו לאימפריה של עצי הדר, ושגידלו אותם דווקא בסביבות השרון ובסביבות רחובות, ולא לא יודע, ולא בעמק ישראל למשל. סוף סוף אני מבין למה את תפוזי ג'פה מייצרים בסין. כן. היינו צריכים לשלוח להם מלא חמרה. סין גם יש חמרה כנראה. אתה יודע כמה חמרה שלחנו שם? כתום אל כתום. כן. תגיד, איגור, שאלה האחרונה, אתה גם מנהל מאבקים סביבתיים, או פעיל סביבתי, ואחד המאבקים הגדולים, אז באמת יש כל מיני שמורות חמרה קטנות אחרונות כאלה, אני לא יודע אם שמורות אפילו, הן לא שמורות, חלקות חמרה. שאנחנו, שאתה ואנשים אחרים מנסים להציל. אז למה כל כך חשוב באמת להציל את פיסות הקרקע האלה, ואולי תספר לנו על מאבק אחד ספציפי שהוא כרגע בעיצומו? אז למעשה, במישור החוף יש לנו בתי גידול ייחודיים שלא קיימים באזורים אחרים בארץ, ולא קיימים באזורים אחרים בעולם, כן? בתי הגידול של החמרה והפורקר, הפורקר הוא כמו אחיה, כמו חמרה אבל בסלע. אחיה הצלעי של החמרה, ובתוך בתי הגידול האלה יש הרבה מינים, גם של צמחים וגם של בעלי חיים, שהם ייחודיים למעשה לקרקעות האלה. לא נמצאים בשום מקום אחר בעולם. תן דוגמה. מכיוון שרוב האוכלוסייה של ישראל גם חיה על החמרה,
אז יש תמיד מאבק, יש תמיד דחיקה של של הטבע מתוך הפיסות הקטנות האלה, מתוך מה שנשאר. יש לך דוגמה של איזה בעל חיים או צמח מאוד ייחודיים לחמרה שקשה למצוא במקומות אחרים? בעל חיים או צמח שייחודי לחמרה, אז יש לנו כמובן כנימת התפוז. יש לנו את הסמל, הסמל הוא אירוס הארגמן. שהוא גדל על חמרה קורקר בחולות, אבל הוא גדל אך ורק באמת כאילו באזור הקטן הזה. שפורח עכשיו, אגב, לדעתי, נכון? או הסוף שלו כבר עכשיו. מה? שאפשר, שזה סוף הפריחה שלו עכשיו. ממש סוף הפריחה שלו, אני מניח שיש אזורים איפשהו בצפון פלשת והשרון שהוא עדיין, שבהם עדיין אפשר למצוא אותו פורח. כן. כן, יש את אירוס הארגמן, יש את התורמוס הארץ ישראלי, יש את פשטנית יפו, יש את... יש את, שנייה, אני אמצא לכם עוד מין עם שם ישראלי כזה. זה בסדר, כבר גרמת לנו חשק לצאת לטייל ולראות את הפרחים לפני שהם נובלים תחת השמש האלימה. כן. אז נגיד תודה רבה לאיגור, ובאמת אני מאוד ממליץ למי שרוצה להיכנס בפייסבוק לדף שנקרא ארצות החמרה ולקרוא, איגור כותב שם המון ומאוד מאוד מעניין. תודה רבה. יופי, תודה רבה. ביי ביי. להתראות. Who's that I see walking in these woods? Why, it's Little Red Riding Hood. Hey there, Little Red Riding Hood. You sure are looking good. אתה יודע שהשיר הזה... יש לו הקשרים מעניינים מבחינה רעיונית עם השיר הבא. רגע. השיר הבא היה לזהב. אופה. ילדה קטנה יפיתה ודמה עמדה ושאלה אתה יודע שמה שמדהים לגבי השיר הזה זה שזה שיר שתמיד נשמע לי כמו שיר מחאתי אנטי מלחמתי במובהק, כאילו הילדה עומדת שם ושואלת, וכל התותחים וכל החיילים וכל הזה לא יודעים לענות לה. נו, מה מתברר? וזה שיר של להקת הנחל, שאשכרה כאילו היא יצאה, אתה מבין, אני לא יכול לדמיין היום להקה צבאית, שהשיר שלה הוא ילדה שאומרת מה קורה, למה, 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 וכל הגנרלים שותקים כי לא יודעים לענות לה. היום הם שרים שישרף לכם הכפר, לא? בדיוק. ורגע, חכה, לא סיימתי את הקוריוז. אז א', והוא זכה, ומצעדי פזמונים, וכאילו כולם היו סבבה, זה דבר די מדהים. אבל גיליתי פרט מעניין שאוהב אותך, שאתה אוהב אותו, סליחה, הוא אוהב אותך גם, שהשיר נכתב במקור כשיר מחאה על הסיבות לרוע בעולם, בהשראת אורח מארצות הברית שהתלונן על היעדרם של מזגנים בישראל, נשבע לך, מתוך האתר של רוזנבלום, שכתבת... זה פרסומת של אמקור בעצם. נשאלה למה אין מזגנים, זה כנראה איך שהכל התחיל. הבנתי. כן. אתה, אפרופו אלמברה, אתה זוכר שנפרדנו פעם בברצלונה ואני עליתי על אוטובוס ש 15 שעות לאלמברה? זוכר, אתה אדומה ואת הלבנה, מה אתה רוצה לספר עליהם? האמת, לא. לא, כן. יש לנו כבר מוראיין, אתה רוצה להכניס אותו? כן, אז רגע, אבל בוא ניתן תשובה. אז שאלת אותך ממה לא הפיקו אדום. כן. אז באמת, אכן, מקנימות היו מפיקים אדום, מחלזונות, תכף נדבר עליהם, בהחלט היו מפיקים אדום, או כמעט אדום. כמעט אדום, לכן אמרתי שלא אדום. טיט, או מה שנקרא אוקרה, היו מפיקים אדום, אפילו תקופות פרה-היסטוריות, אתה מכיר את כל המערת לסקו וכל אלה. בוודאי שמכיר. כן, אז זה הכל ציור הקיר של הביזונים וכל זה, זה הכל באדום, שהופק מטיט. ודווקא מימשושים, שהם זחלים של יתושים, שיש להם המוגלובין בגוף ולכן הם אדומים, כן? כמה שאני יודע, לא מפיקים אדום, אבל זה יכול להיות סטארט-אפ. זה יכול להיות סטארט-אפ. אוקיי. אקח אותך לבריכת החורף הסמוכה לביתך ונפיק אדום. קדימה. אז באמת כדי לדבר על איך היו מפיקים צבעים בעולם העתיק, הזמנו את פרופסור זוהר אמר מאוניברסיטת בר אילן. שלום זוהר. שלום, שלום. וזוהר בכלל מתמחה בכל מיני טכניקות בעולם העתיק. שבוע שעבר דיברנו על דג השיבוטה, שגם שם אני יודע שעשית קצת מחקר, אבל היום אנחנו רוצים לדבר איתך על צבע הארגמן, מה כל כך מיוחד בו ואיך היו מפיקים אותו. צבע הארגמן הוא אחד מהצבעים היקרים ביותר בעולם הקדום,
והפיקו אותו לפחות בתקופות הקלאסיות ממגוון של סממנים, צמחים שונים, אבל הארגמן האמיתי, היוקרתי, אותו היו מפיקים חילזון. ישנם מספר מיני חלזונות מהמשפחת הארגמונים שניתן להפיק מהם צבע. החשוב ביותר הוא הארגמון כקוצים. ומהבלוטה של הארגמון היו מפיקים את הצבע. וקודם כל, ארגמן זה מין אדום סגול כזה, נכון? זה יותר נוטה לכיוון הסגול? אני צודק? זה כמו שאנחנו נשאל מה זה האדום בתקופה הקדומה, אז אנחנו ניכנס לסוגיה מהו הארגמן בתקופה הקדומה. זאת אומרת, גם פה יש גוונים שונים שהשתנו בעקבות האופנה. יש ארגמן, למשל במקורות היהודים, ארגמן בדרך כלל זה בצבע אדום יין, במקורות הקלאסיים זה יותר נוטה לסגול, והארגמן היוקרתי ביותר נקרא ארגמן צורי, שהוא בעצם שילוב של בורדו יחד עם סגול, מה שנקרא דיפ פרפל. זה נחשב למשובח ביותר. זאת אומרת, זה תלוי את מי אתה שואל ובאיזה תקופה, זה קשור גם לזמינות של חלזונות ועוד ועוד. אז את הארגמן הצורי הפיקו באמת מהחלזונות, כי צור, כמו שאני יודע, נכון, בעיר צור, כן, אבל לא רק שם. כן. למעשה, בהרבה מאוד אתרים לאורך החוף הצפוני של ארץ ישראל, בעיקר מאזור של חיפה, צור, זה המוקד העיקרי, אבל לא רק. שם נמצאו גם אתרים ארכיאולוגיים עם עדויות, כן, לתעשייה הזאת. זה מעניין שבאמת, כאילו, אסוציאטיבית, תמיד הנחתי שיש איזשהו קשר בין נדירות ליוקרתיות, כן? כלומר, שיהלומים או זהב, למשל, זה לא רק בגלל שהם נוצצים או מושכים את העין, אלא הקושי להשיג אותם הופך אותם למשהו שהם, אז יכול... ובאדום, אני לא ברור לי איך זה הולך, כי דווקא אדום נראה לי, יש הרבה דרכים לעשות אדום, אז איך זה שהופך להיות צבע של גלימות של מלאכים ודברים מהסוג הזה? אתה יודע, זה כמו שאתה היום תראה כל מיני זיופים של כל מיני אבני חן, אז אולי אנחנו בעין בלתי מזוינת, אנחנו לא נבחין, ומבחינתנו זה נראה אותו דבר. תגיע לחנות ותוכל לרכוש יהלום מזויף, ואף אחד לא ידע, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו מדברים על הדבר האמיתי, כן, הדבר הנחשק, הדבר הנדיר, כן. זה חלק מהסיפור, זה מה שהופך אותו למשהו יוקרתי שעליו מוכנים לשלם הרבה. בקשר לארגמון, לצבע הארגמן האמיתי, אני כל הזמן חוזר האמיתי, כי היו לזה המון זיופים. המון זיופים, וחלק מהזיופים בעצמם היו יקרים. זאת אומרת, יש פה מדרגות אפילו של זיופים. אבל הוא באמת היה מיוחד, קודם כל בצבע שלו. הוא מלא חיים, הוא מצטיין בברק. האיכות שלו, הוא יכול להישאר עמיד במשך אלפי שנים. אני מדבר למשל על ממצאים ארכיאולוגיים. בוא ניקח את אקו או קברי, ממצאים של כלים קרמיים שעליהם יש כתמי ארגמן. אנחנו מדברים על אזור עוני, לא אזור יופשני בנגב. כן. צבע נשאר עמיד 3,000 שנה. מדהים. זה משהו באמת יוצא דופן, אני חושב. הם לא ידעו שזה יקרה, כלומר, כשאתה מכין את הצבע, אתה לא יודע שהוא יישאר 3,000 שנה. סליחה? אני אומר שהם לא ידעו מראש שהוא יחזיק 3,000 שנה. זה מה שמדהים. כן. האמת היא כזאת, יש לנו עדות היסטורית מרתקת. אוקיי. אלכסנדר מוקדון, כאשר הוא כובש את בירת שושן הבירה בפרס, אז הוא, בין היתר, הוא משתלט על האוצרות שם, והוא משתלט על כמויות גדולות של ארגמן, של גזעות צמר. אנחנו מדברים על גזעות צמר בני כ-200 שנה. Okay. וההיסטוריונים מעידים שמדובר פה בצבע שנשמר 200 שנה. היום יש לנו פרספקטיבה היסטורית לומר שזה הרבה מעבר לכך. הייתה להם, הם ידעו שהוא עמיד, הם לא ידעו עד כמה שהוא עמיד. Okay. כי כל צבע אחר, כל חלופה אחרת שתעמוד בשמש, כמה חודשים, לכל היותר, כמה שנים, הצבע ידהה. תגיד, זוהר, אני אתמול ישבתי וקראתי את המדריך למפצח. אתה מכיר את זה? כן, שמעתי על זה. כן, אז אני אגיד למאזינים שזוהר נסע לאיטליה ורכש ארגמונים, את החלזונות האלה. Okay. הוא אפילו מסביר שעדיף לקנות את זה
בשוק, שישר מהדייגים, זה חוסך דמי תיווך, וממש פיצח ויצר צבע ארגמן, נכון? משהו כזה? כן, למעשה יצאתי לצורך מחקר גם של התחלת וגם של הארגמן, כי הרי שניהם מיוצרים מאותם חלזונות רק בשיטות הפקה שונות, ומאחר שבארץ מדובר פה בערכי טבע מוגנים, ובצדק, נסעתי לאיטליה, כי שם זה מותר על פי חוק, הם אוכלים את זה פשוט. ויכלתי להזמין כמות גדולה של ארגמונים, אני עבדתי שם במעבדה, שכרתי מעבדה ופועלים, ופיצחנו בנסיעה הראשונה כ-5,000 חלזונות. אבל אחר כך הקרבתם אותם מחדש, נכון? הם לא נפגעו במהלך התהליך הזה. זה לא נפגעו חלזונות במהלך התהליך, אני מניח. מה זאת אומרת? לא, הוא צוחק. הוצאתם את הצבע, ואז החזרתם, ואחר הם בלי הצבע, אבל חוזרים לחיות טוב. לא, זה בלתי אפשרי. האיטלקים אכלו אותם. האיטלקים פשוט לא האמינו למה שהם רואים, מפני שהם אמרו, היהודים האלה משוגעים. מדוע? צודקים. הם מוציאים את הבלוטת צבע, ובעצם זורקים את כל האוכל. כן. אצלנו זה הפוך, ככה הם אומרים. כן. אבל בהחלט היה מדובר שם במחקר שנסה להתחקות, ולשחזר מרשמים עתיקים שמופיעים בחיבורי הטבע היוונים והרומים. ובסך הכל היו באמת תוצאות מאוד מעניינות. באופן כללי אתה מאוד אוהב לעשות את המחקר ממש בעצמך, ככה אני מתרשם מלקרוא. אז באמת אולי תגיד לנו מילה, נתחבר לפרק הקודם שלנו עם דג השיבוטה. הבנתי שהבאתם איכשהו, הברחתם איראן דגי שבוט או משהו כזה? לא. לא הברחנו, אנחנו אנשים. הברחתם באופן חוקי, אני מתכוון. אנחנו מדברים על מלחמת המפרץ, כן? בעיראק. כן. גדל בנהר הפרט והחידקל, כן. וכאשר הפרט והחידקל, וכאשר האמריקאים היו שם, אז היה שם איזה רב צבאי אמריקאי שעזר לנו. ודרכו זה הגיע בדרך לא דרך, זאת אומרת, זה לא... העלו ארצה לציון. אתה יכול, תראה, אני אתן לך טיפ. אני, כשאני מביא את הטלפים, גם אם זה חוקי, אני אומר, הברחתי. זה משפר את הסיפור, תמיד, קצת. טוב, המון המון תודה, זוהר. נשמח לדבר איתך בפעם הבאה שתעשו משהו מעניין כזה. בשמחה, שיהיה לכם יום אדום ונחמד. תודה. ביי ביי. אנחנו בפינה חדשה שנקראת, נקרא לה... איך נקרא לה? שקשוקה. לא, קרא למה? ובפינה הזו אנחנו... מבקר המסעדות שלנו. בדיוק, אנחנו הולכים לבקר את מסעדות הקמפוס, הנודעות של קמפוס אוניברסיטת תל אביב. אוקיי. אני כאן רכשתי במיטב כספי את אחת המנות המוכרות ביותר בקמפוס. מה זה? וטייכר עכשיו אני אגיש לו אותה, והוא יטעם אותה, יחווה דעתו גם על הטעם, גם על ההגשה. קודם כל, עטוף מאוד יפה, עטוף מאוד יפה, וניילון ככה צמוד, יש פה מדבקה שכותבת על זה שקשוקה. שים לב שבחרתי משהו שמתכתב עם הפרק שלנו. הבנתי. אני בינתיים גם אוכל פה איזה משהו. אבל זה יהיה הרבה פה רסומסום פה על הלוח המכוונים הזה. אוקיי. קודם כל בפתיחה אני כבר שם לב שאחרי שפותחים את הניילון זה נפתח דווקא בצד איפה שאין את הפתח של הסנדוויץ', אז זה כבר לא נוח. נקודה ל... אתה מבין? זה צריך לעטוף ככה שכשפותחים, אופ, אתה מבין? זה ככה לא... אוקיי. אז פה הייתי מוריד נקודה על האריזה. אני אעשה ביס אחד. רק רגע, אני במתח פה. יהיה לך קצת סומסום על האפל שלך, על המק שלך. איך זה? איך הביס? מטעים דווקא. לא רע, לא רע בכלל. נימוח בפה. הלחמניה, כידוע, לא פריחה, אלא מושית. אבל המילוי, יש לו חריפות במידה הנכונה, גם מתיקות, ואפילו... לא מלוח מדי, רק רגע. רק עוד ביס קטן, זה ארוחת צהריים שלי. סליחה. אני צוחק. מה זה, טופו? מה זה הדבר הזה? אוף? טופו? זה שקשוקה, אני חושב. זה ביצה? אוקיי. תרצה... זה שאתה שלא זיהיתי את המרקם, כבר אומר משהו. רק כתוב על זה שקשוקה, צבע אדום. נותן לזה ציון 7.8 מתוך 10. זה ירק בצד. וואו, עגבניות שרי. זה עגבניות שרי, תוצרת... מדינת ישראל, אחת מה... אני מתחיל ליהנות מהפודקאסט הזה. כן, אחד הדברים שאנחנו גאים בהם. לצד האוזי וכיפת הברזל. אתה לוקח את זה חזרה לאכול, אוקיי. אז מה אתה אומר? אני אומר... ציון בסולם טייכר? אני אוהב את הפינה. אני אוהב את הפינה החדשה. אומרים לי סביבות רצון. שנגיד איפה רכשנו את זה, במחיר שווה לכל נפש. אתה יכול, אם אתה רוצה. קפטריית לנצ'בוקס, שנדוויץ' מפוקח, שקשוקה.
כמה עולה? לדעתי, מומלץ. נדמה לי 9.5 שקלים. אתה צריך לחלק מהזה. תמיד נותנים את זה. כן, אמרתי, 9.5 שקלים. אם אתה מילואימניק, אז 8.90. הבנתי. יפה. טוב, תשמע, יש לנו עוד נושא חשוב, לפני שאנחנו מתקרבים ל... לציפי שביט. לציפי שביט. רגע, אבל אני לא יכול לדבר, אני מוכל בפה, תציג את הנושא. כן. אז באמת, אחד מה... פרחים הכי מזוהים עם הצבע האדום, לא דיברנו על זה בפינת החמרה שלנו, הוא באמת הצמח הקלנית, אולי, לא יודע, ליד הרקפת הייתי אומר, והחצב אולי, זה אולי שלושת הפרחים הכי מזוהים עם הישראליות. אבל עזוב את הפרח, אני חושב על הקלניות, אני חושב על הבריטים. בדיוק. אתה יודע, גם אתה, נכון? ודאי, על הקומטה. כאילו מי יודע שיש פרח כזה בכלל. בדיוק. בשביל לדבר קצת על הקלניות הבריטיות, נמצאת איתנו דוקטור חגית קריק, חברת סגל במרכז מנדל למנהיגות בנגב. היי חגית. שלום, שלום יוסי, שלום אמיר, בתיאבון. תודה רבה, תודה רבה. מה העניינים? מצוין. ממש מפגש פה. נוצא להיות איתכם ולטעום גם, לעשות דגימות. אנחנו יכולים לעשות אותך לפינת המבקרת הבאה שלנו. יש לנו פינה שמופיעות בכל מיני... רק המעז תואם. אפשר גם לדבר על ההיסטוריה של שקשוקה, אם תרצו. אופה, תגידי מילה. נו, אם כבר. אני אמציא משהו. אוקיי, סבבה. זה הראש המתאים לנו. אז... אוקיי, אז אני מבין שהבריטים, כשהסתובבו בארץ פה, לפני שאנחנו גירשנו אותם, לכולם היו קומטות אדומות על הראש, ואז הם ברחו לשתות תה. פחות או יותר זה הסיפור הציוני. אני צודק או טועה במשהו? אתה צודק שזה בגדול הסיפור הציוני, אבל האמת היא קצת שונה. אוקיי. מי שהסתובבו כאן עם קומטות אדומות היו קבוצה אחת מסוימת של חיילים בריטים שהגיעו לפה רק בספטמבר 1945. זאת הייתה הדיוויזיה המוטפת השישית, שזה אומר צנחנים ועוד כל מיני יחידות תמיכה. רגע, הצנחנים האדומים שלנו לקחו את הקומטה שלהם מהצנחנים הבריטים? האמת, מעניין. שאלה טובה. האמת היא שאני לא יודעת איך, מאיפה אנחנו אימצנו את הצבעים של הקומטות. אוקיי. או שזה אולי בכל העולם, כל הצנחנים אולי עם אדום? לא יודע, טוב, נברר. אבל רגע, זאת אומרת שהם רק הגיעו בספטמבר 45, וזה רק הדיוויזיה המוטסת הזאת, כל היתר לא היה להם קומטות אדומות, אז איך הם הפכו לסמל של ה... טוב, אז אני רק אקריא מתוך ויקיפדיה. הצבע האדום נבחר בשל היותו צבע הקומטות של יחידות צנחנים שונות בעולם, ובפרט על פי המסורת של יחידות הצנחנים בצבא הבריטי. מדהים. מדהים. יפה, אז הם דוגמה לכולם, לא רק לנו. כן. אז הקבוצה הזו הקטנה מגיעה בעצם, בהתחלה מגיעה לאימונים כחלק ממערך של הצבא הבריטי במזרח התיכון, ואז פורץ המרד היהודי של תנועות המחתרות נגד הבריטים, ומיד מעבירים את החבר'ה האלה להיאבק בהם. אז הסיבה הראשונה שהם הפכו להיות סמל זה בגלל שבאמת הם היו חוד החנית מול המחתרות, הם השתתפו במבצעים הגדולים ביותר שזכורים להרבה מאיתנו מספרי ההיסטוריה, השבת השחורה, מבצע קרי, שזה היה הטלת עוצר על תל אביב, כלומר הרבה אירועים מאוד מאוד חשובים בתוך הפרק הזה של המדידה ושל המאבק בבריטים. Okay. והסיבה השנייה, אני מניחה שככה באמת מזה אנחנו מכירים בעיקר את הסיפור הזה, זה מהשיר של שושנה דמארי קלניות, שלא נכתב עליהם, הוא נכתב לפני כן, הוא נכתב בתחילת 1945 לתיאטרון הקברט התל אביבי ליללו, אבל ברגע שהצנחנים הגיעו והתחילו במשימות של... הטלות עוצר וחיפושי נשק וכולי, השיר הזה הפך להיות להיט עוד יותר גדול, ומספרים שילדים היו, ילדים קטנים, היו ככה מחכים להם בפינות של רחוב ושרים להם, מזמזמים להם את השיר הזה, וזה הרגיז אותם עד כדי כך שלרגע מאוד מאוד קצר אפילו השלטונות הבריטים סרבו להשמיע את השיר, והרעיון היה, זה היה בעצם, הביטוי קלנית היה דרך... לומר שהצנחנים הבריטים, והבריטים בכלל, קומטות אדומות, אבל הלב שלהם שחור. אבל הביטוי הזה היה קיים עוד לפני השיר, בלי קשר לשיר, או נוצר בגלל השיר, או את יודעת להגיד, או שזה כאילו... לא, השיר כבר יוצא... השיר יוצא לפני שהם הגיעו. הוא יוצא כמה חודשים לפני שהם מגיעים. הבנתי. אם אני לא טועה, השיר לא נופק מאוד בזרוע בהתחלה. מתלבשים לתוך ה... בדיוק. וזה מתלבש ביחד עם ההגעה שלהם, אבל
אין קשר בין השיר במקור לבין השיר הזה. עכשיו זה צריך להיות סמל. עוד שאלה שיש לי, אני, אם את יודעת לענות, אני כאילו חושב על דימויים באמת של, של השלטון הבריטי פה בארץ, אז גם הייתי לפני איזה שבוע בהצגה עם אחד מבניי, ואז היה שם את המין, לא יודע, זה החייל הבריטי או השוטר הבריטי, זה לא היה בדיוק ברור עד הסוף, אבל הוא הוצג כמין טיפוס קלמזי כזה עם המבטא המשונה הזה, והוא לא מצליח לתפוס את הנערים במחתרות, ומין, מין יוק כזה דביל. אז, ויש את הדימוי הזה, ומצד שני יש בהקשר, באמת, בהקשרים אחרים, את זה שהם היו אכזריים ומין כזה, כן? אבל, את יודעת להגיד משהו על באמת, איך הם היו באמת, בין שני הכתבים האלה? רגע, איזו הצגה זאת הייתה, אפשר לשאול? של אורנה פורט, משהו מנהרת הזמן, או משהו כזה. הצגה שכאילו מישהי פתאום חוזרת לעבר לימי קום המדינה, ומשהו כזה. ומאבק המחתרות בבריטים וכו'. כן, כן. אז כאילו, אני כאילו באמת חושב, הבריטים, או שהם באמת כזה, למה הם כאלה רעים ונוקשים, או שהם מין, גם נוקשים, אבל בצד הדבילי של הדבר, אבל אנחנו יודעים להגיד מפרספקטיבה לא רק ציונית על איך, כן. אפילו איך זה נראה מהצד שלהם, איך הם ראו את, אותנו ואת עצמם? תראה, כשאנחנו מדברים על עשרות אלפי אנשים, אז נורא קשה לתת תשובה, ובוודאי שלא כולם היו קלמזים, לא כולם היו טיפשים או דבילים, ולכולם היו אכזריים. אז יש לנו בתוך הקבוצה הזו הרבה מאוד קבוצות. אם אני רגע אתייחס, בכלל החברה הבריטית כאן מחולקת לקבוצות ולשכבות, אבל אם אני רגע מתייחסת לחיילים, ולא סתם אתה מתבלבל בין החיילים לשוטרים, כי יש ביניהם המון דמיון, החיילים והשוטרים הבריטים, אנחנו מדברים על שוב בתקופה הזו של, כאילו, של הקלניות, אנחנו מדברים על, עשרות אלפי חיילים בריטים ועוד משהו כמו 6,000 שוטרים בריטים, אוקיי? זאת כמות מאוד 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 גדולה. כן. של גברים, צעירים מאוד, בגילאי בין 20 עד 30 מקסימום, רובם. רובם מגיעים ממעמד הפועלים בבריטניה. הם מגיעים לכאן, אני מדברת כרגע נגד על השוטרים, כן? שהם בוחרים להתגייס למשטרה הבריטית, כי הם אחרי מלחמת העולם השנייה, רובם מובטלים. הם מחפשים גם עבודה, גם פרנסה, וגם איזושהי הרפתקה. אבל זה נחשבה הצבא טובה לבוא לפלסטינה, או שזה היה כזה שיט, שלחו אותי לפלסטינה? לא, זה נחשב לא רע. משטרת המנדט הייתה גוף יהודי שמתגייסים אליו, כלומר, ממש פורסמו ברחבי בריטניה, אירלנד, סקוטלנד, אנגליה, ווילס, ממש פוסטרים של גיוס למשטרה, כלומר, זה לא כמו, זה לא שאתה מתגייס כאילו לאימפריה ושולחים אותך לאן שרוצים. כן. אתה בוחר בזה. זה נחשב טוב, קודם כל, כי השכר נחשב הוגן יחסית, הוגן והגון יחסית למעמד שמהם הבחורים האלה מגיעים. וזה נחשב בעיקר, בכלל בריטים בקולוניות, זה נחשב שתמיד אתה נמצא באיזשהו מעמד שהוא קצת יותר גבוה ממה שיכולת להיות אם היית נשאר בבית. ככה שמבחינה הזו זה מאוד מאוד אטרקטיבי. ברגע שמגיעים זה כבר סיפור אחר. יש לנו את האכזבות מהמקום הזה, מכל מיני בחינות. זה יכולה להיות אכזבה של שוטר צעיר בן 20, שמגיע כי הוא רוצה להילחם בכנופיות ושמים אותו להיות שוטר תנועה, למשל. זה יכול להיות אכזבה מהאופן שבו ארץ הקודש פתאום הופכת למציאות והיא מקום לפעמים מכוער ומלוכלך ומזוהם ובעיקר עקוב מדם. והשנים האחרונות של המנדט, כלומר בשלב שבו כבר הקלניות שלנו והשוטרים מתחברים ביחד ופועלים למגר את המרד היהודי, אנחנו מדברים כבר על מצבים מאוד מאוד קשים של טרור נגד בריטים והמון המון המון קורבנות ועבודות בנפש. כן. מה שגורם להם זה השלב שבו הדימוי שלנו ככה, של הסיפור הציוני, זה השלב שבו החבר'ה הם מתחילים ממש לכעוס. כן. והם מתחילים להגיב גם. טוב, זה היה מאוד מעניין. למדנו הרבה על הקלניות. תודה רבה, דוקטור חגית קריק. כן, אבל פשוט אין לנו ברירה. אנחנו מוגבלים פה באיזה 7 דקות לרעיון, אבל אנחנו נביא אותך שוב לפינת הטעימות או לפינות נוספות ברצון רב. מעולה, יופי. ביי ביי. תודה רבה, ביי ביי. להתראות. שוב אנחנו בפינתנו האהובה, בליינד דייט. הפעם נמצאת איתנו על הקו חגית. חגית הייתה כרגע. לא. עוד חגית? גם לא קוראים חגית? גם אמדורסקי היה חגית, אני מזכיר לך. לא, יפית. יפית, סליחה, נכון. סליחה. כן, עשיתי. עכשיו הרסת למאזינים שלא שמו את הפרק הזה. בכל אופן. נכון. בכל אופן, כן. אז נמצאת איתנו על הקו יפית,
ואני מזכיר, טייכר ינסה בתוך, בוא נגיד, 10 שאלות לזהות. 10 שניות. מה הקשר שלה לפרק הזה? שלום יפית. אז אני צריך לדבר בתור יפית, אני מבין. איך אתה רוצה? הרס כבר יפית. מה יפית? יפה, יפה. אוקיי, יפה. אתה קשור איכשהו לצבע האדום? כן, אפשר להגיד. דרך ספורט? נכון. כדורגל? וואו, זה היה מהיר. אני עשיתי טעות. יוסי כותב במסמך המשותף, במסמך המשותף שלנו, דברים שהוא לא צריך לכתוב בגוגל דוקס. כן. רגע, אתה שחקן הפועל? לא. אתה מייצר חולצות להפועל? תיבו נכון. לא, עוד כדי כך. אתה אוהד הפועל? אני אוהד הפועל, אכן. יפה. רגע, חכה. לא התחלת לי עם השאלה הראשונה שתמיד מתחילים איתה. מה השאלה? אתה בן או בת? האם אתה מדען? כן, האם אתה מדען? האם אני מדען, כן. אני אכן מדען. הייתי צריך גם לעשות מדען. רגע, חכו, אני שם לנו גם שיר פה, כדי שיתחבר. הוא גם מדען וגם אוהד הפועל. כן. אני חייב לומר שכתבתי במסמך כדי להזכיר לעצמי חולצה של מכבי, אבל כתבתי זה במסמך הלא נכון. והבוקר מחקתי. אוקיי, רגע, אתה מדען, אתה מדען ואוהד הפועל, המחקר שלך קשור... המחקר שלך קשור לספורט? גם. קשור להתנהגות של אוהדים בספורט? לא עד כדי כך. קשור ל... למרות שזה מעניין. קשור למשחק? למשחק כדורגל? לא, אתה מניח הנחות לגבי הספורט. אני חושב שיכולים לחשוף כבר. אני חושב שצערנו הרסת את הפינה. אנחנו מדברים עם דוקטור עידו תבור. שלום דוקטור עידו תבור. מהפקולטה לרפואה. את הספר, איך אתם נקראים שם? אנטומיה ומשהו. נכון, החוג לאנטומיה ואנתרופולוגיה. ומשהו. וגם בבית ספר סגול למדעי המוח. נכון, אפילו יושב ראש ועדת הרואה שבית הספר סגול. ועידו, זה לא רק שאתה אוהד מושבע של הפועל תל אביב, אתה גם מאמן כדורסל בעצם, נכון? נכון. יש הפועל גם כדורסל? חשבתי זה רק כדורגל. זה תאיכל לא חזק בכדורים. אנחנו ביום קשה, אתם מעלים אותי ביום קשה לפועל תל אביב. תסביר. כן, אבל אוהדי הפועל זה אוהדי הפועל הם אוהדי הפועל בכדורגל, כדורסל, פינג פונג, איזה ענף שלא תרצו. אני חשבתי שזה מתחלק, שמכבי זה כדורסל והפועל זה כדורגל. אני ידעתי שזה מתערבב בכלל. אנחנו ביום אדום, אז אתם אומרים יותר מדי מילה שחורגת מהצבע. רגע, היית במשחק אתמול? אני, לא, בדיעבד לשמחתי לא הייתי במשחק אתמול, זה היה משחק בית של הפועל ירושלים, אז זה היה בארנה. אבל תסביר מה זה, מה זה להיות אוהד הפועל, מאיפה ירשת את זה, מה, כשאתה רואה צבע צהוב, מה זה עושה לך במוח, תסביר לנו קצת. תראה, זה תמיד הסטודנטים שלי רוצים שנעשה מחקר כזה, קודם כל להיות אוהד הפועל זה בית, הפועל זה משפחה, ואני מבית של אוהדי הפועל, הציר בין אוסישקין, זיכרונו לברכה, לבין בלומפילד, זה הנוף מבחינתי והמשפחה. אבא שלי אוהד הפועל מגיל 5, אבא שלו, אנחנו כולנו, הילדים שלי אוהדי הפועל. קודם כל משפחה, וזה מין שייכות כזה. אני רוצה לספר שפעם היה לנו פרסום של בית ספר סגול בצהוב, ועידו ממש כאילו לא יכל לשאת את זה, נכון? לא, אני לא יכול, אני נגיד מגיל אפס לא נוגע בבננות, הורים שצוחקים עליי שזה בגלל הטבע הצהוב, אני לא יכול לסבול את הטעם, את הריח, אני לא יודע אם זה קשור, אבל לא, אין לנו בגדים צהובים, לא נכנסים הביתה, הילדים יודעים. כן. אני קצת עמום פה פשוט, אז אני לא מדבר, כי אני לא יודע מה לעשות עם המידע הזה. זה מטרת השיחה, להסביר לטייכר מה זה להיות אוהד ספורט. מה קורה? למה יש לא יכול בננה? מה, היא לא אשמה בזה שמישהו... כן, לא אשמה בכלל, לא בשליטה גם, זה לא רציונלי בשום צורה. כן. היה דילמה מאוד קשה בבית שהילדים היו רואים סמי הקבאי והצבעים הם צהוב וכחול, אם הם מאשרים את זה או לא מאשרים את זה. בוא נשאל אותך ככה, מכבי תל אביב כדורסל זוכה באליפות אירופה, מה קורה אצלכם בבית? לא קורה כלום, הם בדיוק אוכלים שקשוקה. אני לא שמח מזה, להגיד שאני שמח מזה, אני לא אגיד שזה מילים קשות יותר, אבל לא, אני לא שמח מזה. למה, כי מה הייתם מעדיף שיקרה, שהם יפסידו? לא, יש אוהדי הפועל שעצובים מזה, אני מופתע שהוא אפילו לא שמח. אני שוקל מילים. תראה, בוא נשאל את השאלה, כשריאל מדריד זוכה, אז אוהדי ברצלונה שמחים, כי נתגד את פרס, זה מורכב. זה לא מורכב, הם לא שמחים. היסטוריה ויריבות, אז זה לא פשוט. אתה יודע שהבן שלי הוא מתאמן בכדורסל של הבית ספר, וזה במקרה, לא במקרה, הפועל תל אביב, מרכז תל אביב, הם אלה שמנהלים את זה, ובפורים
הוא הגיע עם חולצה של מכבי, ועליה אמרתי לו, כי הוא התחפש לשחקן כדורגל, ועליה אמרתי לו, שים חולצה של הפועל בשביל האימון, כדי שלא יהיה זה, והמאמן, הייתי שם, בנוכחותי, המאמן הסתכל עליו ואמר לו, בשיא הרצינות, כאילו, אמר לו, לפה לא נכנסים עם סמל של מכבי. אתה יודע, ילד בן שבע, כאילו, אני הייתי קצת הרש בעיניי. כן, כן, אז לילדים שלי זה לא היה קורה. אני יותר פלורליזם, אני חקוק. עידו, במשפט, מכיוון שכבר העלינו אותך על הקו, ספר במשפט על המחקר שלך, ואולי באמת איך הוא קשור לספורט גם? אז אני, בשני הקובע, אני חוקר תהליכים, אני חוקר תהליכים מוחיים של למידה וזיכרון בעזרת MRI, אנחנו חוקרים משהו שנקרא קישוריות מוחית. כחלק מהמחקר אנחנו גם בודקים איך למידה וספציפית למידה מוטורית משנה את האופן שבו המוח שלנו מחויית, ובעצם אפשר להסתכל על המוח כאל רשת. בעצם המוח זה המון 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 אזורים שמקושרים ביניהם, ואזורים שמפעילים אחד את השני, ובעצם אנחנו בודקים איך למידה מוטורית, בין אם זה ספורט, או בין אם זה נגינה, בין אם זה גם סוגים אחרים של למידה, איך הם משנים את האופן שבו המוח שלנו מחויה. אני אגיד שגם בבית ספר יש כל מיני מחקרים על הצדדים הרגשיים, או הצדדים היותר אמוציונליים של פה, של איך בעצם הייצוג המוחי שלנו, כשאנחנו נחטפים לגירויים, שאנחנו יש לנו תחושת שייכות כלפיהם, לעומת גירויים שאנחנו מתחלחלים למשמה שלהם, כמו ההזכורים שלכם של כל מיני קבוצות שאני לא אזכיר פה וכאלה. אז יש כל מיני נגיעות גם לעולם של האהדה וגם לעולם של הלמידה מוטורית, ובסוף הכל זה המוח. תשמע, אם לא היו סוגרים את המכון הוולקני, הייתי מעודד אותם ליוצר בננות אדומות לטובת אוהדי הפועל. אולי זה יציל, אולי אתה יודע מה? אולי זה יציל אותם. זה פרות צהובות. או בננות בכחול לבן. כן, אם פותחים פה עד, עם מגן דוד. אני חושב שזה יכול להציל אותם. כן. יופי, עידו תבור, תודה רבה לך. תודה לכם. ביי להתראות. ביי להתראות. בקיצור. כן, בקיצור. למדנו קצת על הפיזיקה של האדום. בעצם אדום הוא אור נראה באורכי גל 600 עד 700 ננומטר. למדנו שבעין יש שלושה קולטנים RGB, אבל האדום הוא כמובן רק הפרשנות של המוח. דיברנו על פחית הקולה שהחליפה את לנין, כאשר האדום נשאר אדום והקונטקסט השתנה. למדנו שאדום הוא צבע שיחסית קל להפיק אותו, והיה מאוד נפוץ בעולם העתיק. קיסרי רומא למשל מרחו את הפרצוף שלהם, את הפנים שלהם באדום. דיברנו על חמרה שהיא מאוד ייחודית, אדמה דלת גיר, הגיר נשטף ולכן היא יוצרת בתי גידול מיוחדים. למשל, לאירוס, אירוס הידוע, אירוס הארגמן, שעוד אפשר לראות אותו. דיברנו על צבע הארגמן, שהוא, שימו לב לחיבור, שהוא צבע יוקרתי. היוקרתי ביותר הוא הארגמן הצורי, שהיה בצבע דיפ פרפל, והופק מחילזון בשם ארגמון כהה קוצים. היו הרבה זיופים לצבע הזה, זה היה מעניין, חלקם אפילו היו יקרים. למדנו שזה צבע שנשאר עמיד, עומד במשך אלפי שנים. למדנו שמפיקים אותו כאמור מחלזונות, ומאותם חלזונות אפשר להפיק גם את צבע התחלת. אנחנו רוצים להמליץ לכולם לקרוא את המדריך למפצח של זוהר אמר. דיברנו על הקלניות, גם על הפרחים, גם על הצנחנים הבריטים המוטסים מהדיוויזיה השישית שהגיעו כדי להילחם במחתרות עם הקומטות האדומות שלהם. למדנו שהשיר לא נכתב עליהם, אבל ילדים היו מזמזמים אותו בפינות הרחוב כשהם היו עוברים עד שהוא נאסר לשירה, ולמדנו שהחולצה האדומה היא מציאה. עד כאן. אנחנו מסכמים עוד פרק של תפסת מרובה, התוכנית שמכניסה אתכם מדוכאים ומוציאה אתכם שמחים. אולי. תודה לכל המרואיינות והמרואיינים. ולריה פודר, מאיה שפרבר ורעות לויטה היו על ההפקה הפעם. ציוע רוחני, דוברות אוניברסיטת תל אביב, יוסף יובל ואנוכי אמיר טייכר, תחקיר והגשה, עורך מוזיקלי, אני. תודה רבה. ולכל המאזינים, שאלות, תגובות, מענות, חלזונות. חלזונות אדומים, אתם מוזמנים לשלוח לתפסת מרובה, אוניברסיטת תל אביב, מחלקת דוברות, תא דואר 39040, תל אביב 6997801. מכתבים חלזונות מעניינים במיוחד, יפוצחו בשידור. נתראה בפרק הבא, היו שלום ותודה על ההזנה. ביי ביי. ביי, להתראות.